את הציפור האמיתית. תקריא לאט, שירה. לאט. פעם אחת הייתה אישה ששמה ציפורה, והיא נולדה ב-1924 וגדלה שם. לא יודעת כמה מספר. היא התחתנה עם מישהו ששמה דוד או דוד, ונולדו להם שני בנות, הראשונה רותי והשנייה זולי. לרותי נולדו מיכל, אורלי, דודו הם התחתנו. והם התחתנו. לא זה, לא? לא, אבל יש המון. לפי זה את חושבת שאני עשירה? שיש לי הרבה ילדים?